בואנה, מה קורה? כולם יהיו חרמנים על חיילים עכשיו. חנוך דאום רשמית יצא מהארון. מה זה? יש לו בעמוד יותר גברים לחולצה מבית מרחץ בדגסטן. כל היום הוא מסרסר לי באיזה חייל דוטרקי. מי פנויה לרכב עליו בשפלה? חנוך, די עם הטיזינג, שחרר איזה דיקפי. כל הנה בנות שמות תקים בתוך חבילות של חיילים. דבר איתי, אני רווקה. אני לא שטוחה כמו עזה. בוא תחזיר אותי לגבולות 69. את יודעת איזה קוף מקבל את החבילה שלך? איזה נגד שמן מקרסם את התורתית הזאת? את מדמיינת איזה חייל חתיך שיקבל את זה. אבל עוד חודשיים נדפוק לך בדלת איזה משק אסלות משיזפות. מה קורה לתוקה? קרחתי את הפתק, אני אחרי חודשיים שטח, אני חרמן פיגוזים. ולא רק חיילים, האינבוקס של תמיר סטיימן יותר מפוצץ מבית בצפון הרצועה. מסתבר שדני קושמרו סמל מין. כן, דדי קושמרו. או, טוב שנזכרתם באמת. אני כבר שנים רואה את המהדורה על מיוט. ודני קושמרו זה אובייס. מה עם ברנו? הדבר האחרון שהתקרב לו לביצים זה מגבניק שירים אותו על הכתפיים. מה עם הרד ניר? אף אחד לא רוצה לבלגן לו את הפטריה?